החיבוק המשמעותי הזה בין השניים אולי מעיד על האווירה בין שני המנהיגים. מדברים כאן על כימיה מאוד גדולה בין מודי לבין נתניהו, על כך שזה מקרין על כל הביקור. מודי ביקש ללוות אותו ממש כתף אל כתף לאורך כל השהות שלו כאן, והוא יבקר איתו גם בכפר הולדתו. החיבור הזה בין מנהיגים הוא מעבר ליחסים הרשמיים לפרוטוקול, יש להם חשיבות גדולה מאוד בהמשך. Come on, get it!